בכרטיס הלבן תלמדו על אותיות וצירופי אותיות. הקישו על העיפרון בכדי לשמוע את שם האות וללמוד כיצד לכתוב אותה. צפו בדרך הנכונה, לכתוב את האות הקטנה והגדולה, ונסו לכתוב אותה בעצמכם באמצעות האצבע. חזרו לכרטיס הלבן והפכו אותו. האזינו למילות הרמז. ice cream, iPod, igloo. וביחרו את המילה שתזכיר לכם באופן הטוב ביותר את צליל האות. לאחר שסיימתם לבחור, אשרו את הכרטיס. בכדי לסמן שהכרטיס נלמד, תופיע חותמת על הכרטיס. הקישו על החץ בכדי להתקדם לכרטיס הבא.